למדנו סיפור על ט"ו בשבט, ואני חושבת שגם אתם זוכרים את הסיפור, נכון? כן. אוקיי. ילדים, אתם מוכנים? מוכנים? אוקיי. אל חי ו... אל חי ונבון. לא, תשאיר את הבנה. שישה בשקית אחד, סיפור לט"ו בשבט. אתם זוכרים את הסיפור? כן! כן, יפה. אוקיי, נבון, אתם מוכן? אתם יכולים לקרוא את הסיפור איתי אם אתם זוכרים. מעשה בשקית, מעשה בשקית, שקוף ודקיק, שאף עם הרוח. אופס, זה ובדרך שכב לך לנוח. בא שקד שקדן צהבהב ואמר, אין קול ואין עונה, קפץ ונכנס פנימה. ילדים, you can help me read, read along with me. גם אתם כיתה, אתם יודעים, נכון? בא אדמוני מר תמר. תמר, בואו. ואמר. אני אמרתי כן, בבקשה. קפץ ונכנס פנימה. בא חרוב. חרוב, אביבה. בא חרוב דק וארוך ואמר, קפץ ונכנס פנימה. הלכה ובאה הגברת. מי זאת? תאנה גברת. ואמרה. משם בשק. אני שותה שידומי. אני חמתי. אני חרוך. אני תאנת גרגלת. אפשר להיכנס? כן, בבקשה. קפצה ונכנסה פנימה. הלכה ובאה גברת. כן, בבקשה! קפצה ונכנסה פנימה. וואו! ואז בא תפוז הדור! גדול גדול כמו ואמר, מי Can we do all of them together? אני שקד
אני תמר קמרוני. אני חרוך חרבוני. אני תאנה גרגרת. אני בננה ברננה. אני תפוז אדום. כן, בבקשה. קפצה ונכנסה. קפץ ונכנס. מי יודע מי זאת? שקריה. בא גילי בבוקר, השכים גילי בבוקר. רק שנייה, רק רגע. השכים בבוקר גילי לברך את השקדיה. כי זה היה... איזה חג זה היה? ט"ו בשבט. וגילי, מה אמרת לה? מה אמרת? יום הולדת. אוקיי, כולם השיר. יום הולדת.